Шалом! Добрый день, Рина Дурани, Баарат Маком, Эстетик Центр Бубневра. Это Махон Косметика и Пиот. Есть нам мевхар гадул шел пиот, хадашот, ויד שנייה. Мехир зор, мамаш, мехир издамнут. Анахну мкаблим гам пиот лимкира. Им есть лахем пиа, ве атем квар ло мештамшим, ве руцим лахлиф, атем יכולים להביא לנו, ואנחנו נמכור לכם. כל הפעולות שלנו במצב מצוין, במחיר טוב. יש לנו פעולות קאסטים, סמי קאסטים, יורה קאסטים, טבעי, מעורבות, סינתטיות, עם שביל לבן, בלי שביל לבן, פעולות סרט, כל מיני אורחים, כל מיני גדלים, כל מיני צבעים. כל הפעולות אפשר גם לספר יותר קצר, לעשות תספורת, חפיפה, תסרוקת. אנחנו נמצאים ברחוב עזרא 11, קומה א', אסתטיק סנטר בני ברק. בבניין יש למטה חנייה חופשי ובחינם. תתקשרו לטלפון 050-20-30-007. אנחנו עובדים מ-10 בבוקר עד 4 בצהריים. או אם אתם רוצים יותר מאוחר, תתקשרו בפלאפונים שלנו. תודה רבה ולהתראות, ונשמח לראות אתכם. תודה.